ברוכים הבאים לבהרתי. קבלו את המופע שמשגע את פריז ב5 השנים האחרונות. בהרתי, חגיגה של צלילים, צבעים וריקודים, שמפגישה את הקהל המערבי עם הקסם של הודו. ואם זה נשמע לכם מוכר, אתם לא טועים. המופע הזה נולד לפני 5 שנים, כאן אצלנו בישראל. אז זה היה הרבה יותר קטן ממה שזה עכשיו, וזה הלך ותפח וגדל עם הזמן. יש איזו נהייה ישראלית לכיוון הודו. משהו מושך את ישראלים תמיד להודו. אז אנחנו עושים קיצור דרך. 5 שנים כבר מדברים מתי הם יחזרו שוב לישראל. וחלק מהעובדה שהם רוצים לחזור לארץ, זה בגלל שזה המקום שהיה להם בו הכי חם והכי קרוב לבית שלהם. אני חושבת שבישראל זה המקום בעולם שמכירים את הודו הכי טוב, והכי קרובים למנטליות שלהם. זה גם הכי נראה כמו, נגיד אם נשים אותם בשכונת התקווה, זה ממש כמו הבית שלהם. Since Israel is the marking point of this lovely, beautiful journey, I cannot even start to explain how excited I am. In fact, I've told my mom also that, she has to come and experience it, and I want my family to be there. את דמותו של המספר יגלם אצלנו ליאור חלפון, שנכנס לנעליו של גבי אמרני, שעשה זאת בגלגולו הקודם של המופע. החיבור ההודי שאני יכול להגיד עליו שהיה לי איזשהו חיבור אליו, זה היה בסרטים ההודיים בכבלים. בתור ילד היה את השלג הזה על המסך בטלוויזיה, כי היה רק ערוץ אחד. ואז שומע איזה מישהו אומר, היום אנחנו נשדר את הסרט אהבתו של הודי. פגדי. בקטע של מוזיקה הודית קיבלתי מהמפיקים כאן דיסק של השירים בהודית מהמופע, והתחלתי לשמוע אותם והתאהבתי בהם בתוך 3 שניות בערך, כי הם שירים מדהימים בעיניי. מצפצפים לי ברמזור בדרך כלל, איצקוף, תח, איצקוף, אז אני פותח את החלון, שומעים כאילו צ'ארי, לפני כל מופע, כל הרקדנים, כל המוזיקאים, כולל כל הצוות הטכני, כולם עומדים ביחד, מתפללים. הם עושים את הטקס הזה מאחורי הקלעים כמה דקות לפני תחילת ההופעה. הם מבקשים מהאלים, כל אחד מהאל שלו. יש כאן, כל הדתות משתתפות כאן במופע הזה. יש כאן הינדים, יש כאן נוצרים, יש כאן מוסלמים, וכולם ביחד מתפללים תפילה משותפת שהמופע הזה יצליח ושייתן להם ברכה. שלום ישראל, ניפגש במאי, יסבבה. בהרתי.